Halo Pak Kateo kedek bola PSG bagi Real Madrid kinu wiwa spot Real Madrid ste komentu kinu spot PSG komentu פאיו בון. שהוא שחקן ספסל בריאל מדריד. השאלה הגדולה היא כמובן לאן זה הולך כאשר אנחנו בעצם היום בשבוע שבו נפתחת עונת 25-26 הפועל באר שבע ביום חמישי משחקת במוקדמות הטורניר האירופי. כן, תמיד זה. אנחנו עכשיו, ולכן הסקרנות לגבי צ'אבי אלונסו היא עצומה. היא עצומה, וכמו שאמרת, אפשר לראות נגיעות ראשונות, מה נקרא של טביעת אצבע, של ניסיון אמיתי לשנות תפקודים מעניינים של שחקנים צעירים שתופסים מקום, אם זה בראייה עתידית לגבי העמקת הסגל, או אולי כאלו שיהפכו בן לילה לגיבורי על שלא ידענו לעמוד את כוחם קודם לכן. היה יום אחד שכריסטיאנו רונלדו על הבוגרים, גם רוברטו קרלוס המגן השמאלי האגדי של ריאל מדריד כאן. נראה היום את פרן גרסיה משחק בעמדה שלו, לדעתי עדיין פצוע, וכל השמועות מדברות על זה שריאל, למרות ההצלחה של גרסיה בטורניר הזה, עדיין מחפשת מגן שמאלי בשוק העברות.